בוקר טוב לכל עם ישראל הקדושים והטהורים, בוקר טוב לכל הקבוצות הקדושות. ברוכים תהיו, יהי רצון שתזכה להגדיל תורה ולהאדירה. אתמול דיברנו לגבי פרשת זכור, מכיוון שנחלקו הפוסקים אם נשים חייבות לשמוע פרשת זכור, לכך אישה שיכולה לבוא לבית כנסת לשמוע זכור תעשה כן ותבוא עליה ברכה, אבל אם קשה לה ויגר רחוק, אינה חייבת לבוא לשמוע את קריאת פרשת זכור. נשים שיש להם ילדים קטנים ועסוקות בטיפול הילדים ואי אפשר לעוזבה מבלי שיהיה מישהו שישגיח עליהם, פטורות מלבוא לשמוע פרשת זכור. והטעם הזה שיש לנו כלל גדול בידינו בסוכה כ"ה עמוד ב', שם כתוב העוסק במצווה פטור מן המצווה. דהיינו שכיוון שהן עוסקות כרגע במצוות חינוך ילדים, פטורות הן ממצוות שמיעת פרשת זכור. כדי לזכות את אותן נשים שלא יכולות לבוא לבית כנסת בבוקר, יש מקומות שנהגו לארגן בשעה מאוחרת יותר קריאה מיוחדת לנשים בלבד. ומכינים חזן ירא שמיים שיבוא עם אשתו ויקרא להם מתוך ספר התורה, ופשוט שאינם מברכות ברכות התורה, והגבאים המארגנים את הדבר הזה תבוא עליהם ברכה. נשים שאינן מגיעות לבית כנסת, טוב לפחות שיקראו את הפסוקים של פרשת זכור מתוך החומש. כך כותב בשו"ת יביע עומר, חלק ח', באורח חיים סימן נ"ד. חזק וברוך.